הכנה לשינה. הרבש מאמר 268. אין אדם לומד אלא במקום שליבו חפץ. מי שרוצה להתקרב להשם ושיוכל ללמוד דברים המראים אופנים איך להשפיע להשם, הוא צריך להתפלל להשם שייתן לו לב אחר, כמו שכתוב, לב טהור ברא לי אלוקים. היינו, שיהיה לב אחר, שהרצון שבלב יהיה רצון להשפיע, ממילא כל מה שילמד, אז יראה אופנים מדברים שמראים אך ורק להשפיע להשם. אבל כנגד הלב לא יראה אף פעם. ועל זה נאמר, והסירותי את לב האבן מקרבכם, ונתתי לכם לב בשר. וכמו כן, אין האדם מסוגל לראות חובה לעצמו, כי הוא לומד במקום שליבו חפץ, והואיל שהלב רוצה להנות, וממה שחוב להאדם, אין האדם נהנה, ומשום זה אף פעם לא יראה חוב לעצמו. ואין עצה אחרת אלא להתפלל להשם שייתן לו לב אחר. היינו שיבין האדם שאין דבר יותר טוב ממה שייתן נחת רוח להשם.